שלום לכולם. שלום לכולם. כאן ישראל גיימרס, ואני מצלם לאלה. בואו נתחיל בקצת. אני ואיתמר ומישראל גיימרס. ואנחנו נהיה בקישור של אלה, לא אלה תהיה בערוצים. וגם אולי בדיסקריפשן. אנחנו נהיה בערוצים מומלצים שלכם. יש לי בינתיים 4 סינס ופרח תכתבי, אני לא אוהב. לי אין אפילו עץ. אז תכתבי. פתחנו שרת גיימר. מישהו יכול לצאת לסוף. הנה אני יורג פרה. הם כבשים. כי אני לא רואה פה כבשים. אני רואה כבשה אחת. נראה לי אני מתחיל לבנות את הבית שלי. איפה אתם? שתי כבשים. יופי. מדהים, טוב, מדהים. הנה עוד כבשה אחת. 3. אצלי ביד. איפה אתם? אני לא רואה. את לא רואה? שתי כבשים. 3 כבשים. אוקיי, יש לנו כבר 2 מיטות. מוזר לאללה. הנה איתו. לא, זה יעב. כן, זה יעב. איפה אני? עזבתם אותי. אני מכיר את המקום הזה. כי אני מתחבר לכל מקום. תביא את הכבשה. למה? תביא לי את הצמר. אני מחכה. יש לכם 3 מיטות כבר? 2 מיטות. נו, איפה שהיינו בספאון. הנה, אני בוא. חוצבת עצי. בואי אחריי אלה. איפה אתה? הנה עוד 2 כבשים. אבל אל תשאירו הם מעט. תביא לי את הכבש הזה. קח אותו. מה תביא לי? איתו, אבל איפה אתה? אני בספאון. בואי, אלה. אני מחפשת את איתו. בואי אחריי, אבל אני בואי. מחפשת את איתו. אבל בואי אחריי, אני יודע איפה איתמר. איפה אתה? לא נכון, איבדנו אחד את השני. לא, נו אלה. עכשיו אני לא ראיתי. הנה את. איפה אתה? שלום, מסתכלים מאחורה. איפה? מאחורה. לכו לספאון, אני בסוואנה. לא, ככה קוראים לי. את רואה אותי, כן? כן, אני רואה אותך. את הולכת אחריי, כן? לא. כן. סליחה שאני לא זז. הנה אתה. איפה איתו? הנה. הנה איתו. הנה טיטו. הנה. אליו. הנה טיטו. הנה, יש לנו 3 מיטות. הנה טיטו. יש לנו 3 מיטות. אין לי הרבה אוכל. למות? וזה שרת. טובה, מישהו יכול להרוג אותי ולא לקחת לי את הדברים? או שאתם יכולים לקחת לי? אני איפה אתם? אלה אוהבת להגיד. איפה אתה? אבל אנחנו בהקלטה הראשונה של הערוץ אלה גיימר. בהקלטה 1000. יאבי יצלם לישראל גיימר. בורבר. באמת. אין לי סוללה, אז שנייה אני עוצר. אז שנייה אני... אל תעביר אותי. אני בינתיים... אני בינתיים הורגת חזיר. אני בינתיים... טעים. אולי נהרוג אותו ונגיד לו שהייתה מלחמה והרגנו 2. אני צריכה עוד אחד. עוד סטייקי. תהרוג את יאב שיביא לי סטייקי. מה קורה?
נעשה מכות. לא. בוא נקבור אותו. לא. מתיחה. לא עשינו לך כלום. הוא קיבל... אוקיי, אז... למה חזרת? חזרנו. תביא לי סטייק, תביא סטייק. תביא סטייק. שנייה, תהרגו אותי. איזה כיף שהיינו עם... הצטלמנו עם... באתי לעזרתי. למה את לוקחת? אכלת, אני אוכל. קחי 3 סטייק. למה אתם אוכלים? איזה כיף. אכלתי אחד. לא, אחד שלי פה. הנה, זה הסטייק שאיתו הביא לי, אז אני אוכל אותו. אוקיי. שמישהו יכין קרפטינג. קרפטינג טמבל. מה בעיה? טמבל. אוי, נושית. טמבל. מה לא, אתה הלכת? אז אני לא עוצר את לא, תעלה רק גם איתו הכנתי קרפטינג טמבל. תעלה גם לערוץ. אוקיי. איתו. הנה איתו. תשימו פה את הקרפטינג טייבל. יש לי 9 צמרים. לי יש עוד אחד. עכשיו אני מכינה מיטות. אני מכינה מיטה. מה זה לא? לא. כמו שאתם רואים, יש לנו בעיות. מצטערים. אבל את מי זה מעניין? עכשיו אלה צוחקת כמו לא יודע מה, ויאללה. איתו הכנתי לנו 3 מיטות, או 2. ויש לי עוד צמר אחד. אתה יודע שזה מצולם הכל, כולל הבעיות הטכניות שלך? כן. הכנתי 3 מיטות. תודה. אני מתחיל לבנות את הבית שלי. אם אני הכנתי כסורת, תקחו מישהו יכול להביא לי 3. או הנה אני. קח בינתיים 16. איתו נתתי לך את שלי בטעות, התכוונת לתת ליאב. אל תברחו כולם ביחד, בואו. אני בינתיים... צריך תיבה. תיבה. למה? אלה, את יכולה בינתיים לבנות את הבית שלך. אבל... מה? לא, בוא נעשה בית אחד שהוא לכולם, ואחרי זה בית... שנהיה יותר מתקדמים. אבל סליחה אם את נפגעת, אנחנו בדיוק עליתי על זה. אנחנו צריכים יוטיוברים. למשל, אם יהיה איתך עוד מישהו בערוץ, קחי לה שנייה. לא, אני צריכה. אם למשל את רוצה לצרף מישהו לערוץ, אז הוא יהיה איתך. למה אתה מצטער? הרגו אותך? למה אתה מצטער? למה אתה מצטער? זה לא כיף לך, מה אני אגיד לך? אצליתו. שימו פה, לא לדרוג דיוגות. תשימו פה את המיטות, כי עוד מעט מחשיב. תשימו. כמה מיטות יש לכם? 3. יופי, תשימו. אני הכנתי אותם. 1. ניקח אותם. 2. עד המיטה שלי. 3. 4. למה 4? 3. אני סתם מבולבלת. יש בתנור אוכל, אל תיקחו אותו. לישון. תעצרו שנייה. למה זה לא נותן לי לישון? שנייה, אני עוצר את ההקלטה.